אנחנו נעשה משהו קטן, קצר מדי, קצר כזה בשביל גיאומטריה למתחילים, מעגל. אז בואו נראה. הקישור שלה נמצא למטה, יש את הציור הזה. משולש ABC הוא חד זווית, החסום במעגל שמרכזו O. CF הוא קוטר במעגל, והמשך הרדיוס BO חותך את הצלע AC בנקודה D. כמתואר בציור. הקשת BC, זו הקשת BC, וככה רשמו, הקשת BC, ככה כותבים. גדולה או ארוכה פי 2 מהקשת FB. זו גדולה מזו פי 2. לדוגמה, קוראים לקשת הזו X, אז זאת תהיה 2X, קשתות נמדדות במעלות. חשב את גודל הזווית BAC. פתאום רוצים שנחשב את הזווית הזו. בואו נראה. באיזה הקשר שמענו על קשתות שלמדנו מעגל? קשתות שמענו, לדוגמה, זוויות היקפיות הנשענות על אותה קשת שוות ביניהן. או אמרנו, זוויות מרכזיות הנשענות על אותה קשת שוות ביניהן. דבר נוסף, הזווית המרכזית במעלות שווה לקשת עליה היא נשענת. הזווית המרכזית שווה לקשת עליה היא נשענת. כלומר, אם הקשת הזו מהמעלות, אז הנה הזווית המרכזית שנשענת עליה. COB היא זווית מרכזית שנשענת על הקשת BC. אז אם זאת תהיה 100 מעלות, אז זו 100 מעלות. במקרה הזה זה 2X, אז היא תהיה 2X. בואו נסתכל עוד. זווית FOB היא זווית מרכזית גם, שנשענת על הקשת FB, ולכן היא שווה לקשת FB. הקשת FB זה X, אז גם זו X. שימו לב שבעצם קיבלנו שתי זוויות צמודות, כי זה קו אחד, CF זה קוטר. לכן X ועוד 2X שווה 180 מעלות, זווית שטוחה, כן? זוויות, זוויות צמודות משלימות ל-180. X שווה 60. חילקנו. אוקיי, אם X שווה 60, אז את 120 וזו 60. איך מגיעים לזווית A? אז שימו לב. זו זווית מרכזית שנשענת על BF, וזו זווית היקפית שנשענת, סליחה, על BC. על BC. זו זווית מרכזית שנשענת על BC, וזו זווית היקפית שנשענת על BC. מה מתקיים? זווית מרכזית וזווית היקפית שנשענות על אותה קשת. הזווית ההיקפית שווה למחצית הזווית המרכזית שנשענת על אותה קשת. אם זו 120, אז זו 60. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.